אני שבת הראש לא יודע מה לעשות, ושחור לי בעיניים ואני עובד עצות, ונוסע לחוב הרצל ורואה את המחירים, ונופל מן הרגליים ופוגש זוג תיירים, ושותה איתם כוס סודה ואומר I love you so, ומצחצן לי באוזניים ושומע את גזוז, ותופס נהג נורמלי ואומר לו סע מהר, המחירים כבר בשמיים ואני כבר מאחר, ואומר כל הכבוד, הוא שואל איפה כבוד יש, ואני לוחש בסוד, אני לא גומר את החודש, לא גומר את החודש, לא גומר, לא גומר את החודש, לא גומר, לא גומר את החודש, לא גומר, לא גומר את החודש. מכרתי את הכל ונכנסתי לחובות, ואשתי ברמתיים ואבי בבית אבות, ונכנסתי במכמורת לשותפות על המזנון, וברכה לי העוזרת עם הולנדי מלבנון, ושכן תפס לו קריזה החתול שלו נשרף, וקניתי טלוויזיה ואני באוברדרפט, ונסעתי מצליח לפריז ואמסטרדם, ורכשתי בהרצליה 4 דונם על הים, וקניתי מניות בחברת ייצוא כלי קודש, למה לא נותנים לחיות, אני לא גומר את החודש, לא גומר את החודש, לא גומר, לא גומר את החודש, לא גומר, לא גומר את החודש, לא גומר, לא גומר את החודש. גמרתי עם יעל והתחלתי עם תמר, ושורפות לי השפתיים והצ'ק שלי חזר, וסיפרתי לשושנה ששכחתי כבר את שוש, ונשארתי מילנה שנינו יחד ראש בראש, עם שושנה וציונה כבר נסעתי לאילת, וקיבלתי מסימונה רבע עוף ולי סלט, ומצאתי לי בחווה ידידים וניחומים, וגמרתי עם זהב אהבה בתשלומים, תענוג פשוט לראות, חתיכות כאלה מאוד יש, אבל אין לי כוח עוד, אני לא גומר את החודש, לא גומר את החודש, לא גומר, לא גומר את החודש, לא גומר, לא גומר את החודש, לא גומר, לא גומר את החודש, לא גומר את החודש, לא גומר, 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 לא גומר את החודש, יש לך 10 לירות?